אתה, מה זה אח שלי? מה הבאת לנו מעזה? מה זה? שטיח. שטיח? כל הזמן נדרוך עליו. ונראה כעליו. איפה החול של עזה? באפר דיבי. אנחנו כאן בשידור חי מבית חנון. בואו נציג לכם את השלל שלי מהאיתור הזה. בבקשה. מספר 10 ברצלונה, מסי. ליאונל מסי. יש לנו פה את הלקזט, ארסנל. בבקשה. לקזה. יש לנו פה את סוארז, מדי חוץ, ברצלונה. הסמל קצת ירד, אבל נעמיס. הלאה, נמשיך. יש לנו פה את אוי, ניאסטה. ניאסטה.